טוב, הרעיון זה מרוץ מעליות. שניכם באותו זמן סוגרים את הדלתות, תחצי על 6, תלחץ על 6. הרעיון זה להגיע ל6 ולחזור הכי מהר. זה אומר שברגע שזה נפתח אתם חייבים ללחוץ על לסגור את הדלת. אוקיי? רגע, 6 ואז חוזרים ל2? כן, כמה שיותר מהר. אוקיי, דיאנה מתחילה, רוץ, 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 רוץ. עדים. כן, אני ידעה שדיאנה רימתה. האמת שכן, מה, המעלית שלה מפגרת. דיאנה כבר בדרך חזרה למטה, ועוד סגי, עכשיו הגיע. הופה, דיאנה יורדת. נראה לי שעצרו אותה כי זה שלה נעזר. דיאנה יורדת, גם סגי יורד. איזה קטע מטומטם, בטוח שדיאנה תגיע קודם. אבל היא רימתה. ודיאנה היא המנצחת למרות שהיא רימתה. לא רימיתי, הדלת הוטרדה ונסגרה עליי. היא ניצחה אותך. בכמה היא ניצחה אותך? יאללה! מי מגיע ראשון? מי מגיע ראשון? אני לא מאמינה שאנחנו עושים את זה. טכניון, כמעט 12 בלילה, הכל הגיוני. הנה הם הגיעו. הם כבר יורדים. לא, זה נעצר. הנה, סגי. סגי הראשון. יאו, לי זה מוסיפה נפח של עומק. ומגיב. סגי ניצח! סגי, אני לא יכול להתקשר אליך. מה המספר שלך? מה זה? יש לך שם גם טלפון? אין לך בחר בוחן במועד החמש. כן, אבל צריך קצת ליהנות לפני בוחן. טוב, לך להפסיק קצת.